recording in progress. אנחנו עומדים בסייעתא דשמיא בערב שבת פרשת חוקת. בסוף הפרשה, אחרי המלחמה, התורה אומרת על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא דף ע"ח עמוד ב', אמר רבי יוחנן, גמרא מפורסמת, מהי דכתיב על כן יאמרו המושלים בואו חשבון? המושלים אלו המושלים ביצרם. מה הם צריכים לומר? בואו חשבון, בואו ונחשב חשבונו של עולם. הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. אז כבר פעם דיברנו על זה כמדומני לפני שנתיים או שלוש, שיש פה שאלה מאוד קשה, לכאורה מי שצריך לעשות חשבון זה מי שלא מושל ביצרו. אדם שמושל ביצרו, למה הוא צריך לעשות חשבון? מה זה מושל ביצרו? זה אדם שהוא יודע מה שהוא צריך לעשות. לא עושה עבירות, עושה מצוות. שאלה שנייה, מה זה הפסד מצווה ושכר עבירה? שלמה המלך אומר בקהלת, שומר מצווה לא ידע דבר רע. לכאורה אין הפסד ממצווה. ועבירה, איך יכול להיות שעבירה יהיה בשכר? שאלה שלישית, איזה שייכות יש לחשבון הזה עם המלחמה של סיחון? אתה אומר, על כן יאמרו המושלים בואו חשבון. יש פה משהו ללמוד מהמלחמה של סיחון. אז הנושא שאנחנו נדבר היום בשתי מילים זה בואו חשבון. אנחנו נראה מה זה החשבון הזה. אם אנחנו נתבונן בבריאה, היה בישיבת נובהרדוק, היה לה הרבה סניפים בעולם. אז אחד הסניפים, ישיבת בית יוסף בפינסק. אז היה שם הראש הישיבה, קראו לו רבי יצחק אורלנסקי. היה תלמיד של הסבא מנובהרדוק. יש עליו ספר שנקרא לפיד אש נובהרדוקאי. כך נקרא הספר. אז שם יש מאמר שלו, מאמר בית. הוא אומר שאם אנחנו נתבונן בכל הבריאה, אנחנו נראה שכל מעלה יש לה איזשהו חיסרון. דוגמה, להיות עשיר, יש לזה לכאורה מעלה, כשאדם עשיר אין לו דאגות, יכול לעבוד את השם בנחת. אבל שלמה המלך גילה לנו שיש עושר שמור לבעליו לרעתו. אדם יכול עם הכסף, בגלל שיש לו כסף, להגיע לצרות צרורות, שאם לא היה לו כסף אולי מגיע אליהם. ניקח למשל חום, חום זה דבר נפלא, שקר לאדם, זה קשה לו לתפקד. מצד שני, אם חם מדי, זה יכול להזיק. אור זה מעלה, לפעמים אור זה חיסרון, אדם רוצה לישון, עכשיו מפריע לו האור. וכדומה, אדם רוצה להתחבא ממישהו, כשיש אור, רואים אותו. גם בכוחות של האדם, למשל, עקשנות, הגאון מווילנה אמר לתלמיד שלו, יש אומרים שזה אמר את זה לרב חיים מוולוז'ין, יש אומרים שהוא אמר את זה, יש על הש"ס חידושי מעריך, אם תתעקש תצליח, אדם צריך עקשנות. עקשנות גדולה לא להתפתות מהטענות של היצר הרע. אחד מהתלמידים של רבי ישראל סלנטר היה אומר עליו, שהוא החזיק בציפורניים שלו בהר, שהוא לא ייפול מההר. אולי במאמר המוסגר נכניס פה, רבי חזקאל לוינשטיין כותב, יש ספר שנקרא יד יחזקאל, יש שם החידושים של רבי חזקאל לוינשטיין, על התורה, על הנח, אז יש שם על מגילת רות, כתוב במגילת רות, שרות ועורפה ותיסנה קולן ותבכנה עוד, ותישק עורפה לחמותה ורות דבקה בה. אומר לכאורה, בואו נתבונן מה ההבדל בין רות לעורפה. שניהם הגיעו מבית, שניהם מואביות, ושתיהם עמדו בניסיון גדול. לכאורה, עורפה עמדה ברוב הניסיונות שרות עמדה, גם עורפה עמדה. היא סבלה את כל ההפצרות, והיא התעקשה להישאר עם נעמי. התגברה על כל המכשולים. וכשנעמי אמרה להם לחזור, היא בכתה. למדנו בגמרא בסוטה. למדנו, זה נכון על ארבע דמעות. שהיה לה ארבע דמעות.
היא זכתה לארבעה גיבורים, אבל ברגע האחרון עורפה הפסידה. בפעם השנייה, כשנעמי אמרה להם לחזור, אמרה להם פעמיים, שוב נא בנותיי. בפסוק, בפרק א', פסוק י' א', בפסוק י' ב'. אז היא שווה, ומה אמרה נעמי? היא אמרה לרות, הנה שווה יבימתך, אל עמה ואל אלוהיה. זאת אומרת, נעמי אומרת שהיא חזרה לעבודה זרה. מדברים פה על אישה שכבר עברה הרבה מכשולים, אבל היא לא התעקשה. היה חסר לה תעקשנות. בשלב האחרון היא נפלה. עד כי כך שגוליית יצא ממנה, כמו שלמדנו. אז רואים פה, אומר חזקי לוינשטיין, מה זה? מעט סבל, כמה שינה את הכל. לרות היה כוח לעמוד עד הסוף, היא זכתה לאושר הכי נצחי. היא זכתה להעמיד את כל המלכות של יהודה וישראל. עד כדי כך שיש מגילה, שאנחנו בתוך כתבי הקודש, מגילת רות. עורפה עמדה בקשיים גדולים, אבל ברגע האחרון היא נפלה. ולכן התקלקלה לעולם. וזה, אומר חזקי לוינשטיין, אדם צריך לשים לב כמה עד הרגע האחרון. פעם דיברנו משל שהיה תחרות, מי שיצליח לעלות 100 קומות ברגל. אז רוב האנשים בכלל לא ניסו. אחד ניסה כמה קומות ונשבר, אחד ניסה 10, נשבר 15, 20. אחד התאמץ, התאמץ, הגיע לקומה 60 והרגיש שהוא כבר לא יכול. כשהוא מגיע לקומה ה-60, מיד אחר כך היה מעלית. היה שם שלט, היה כתוב, הגעת לפה, עכשיו יש מעלית עד המאה. בעצם, הוא עשה את כל מה שהוא יכול. אז אנחנו רואים שהקשנות זה דבר חיובי. אבל הקשנות זה גם דבר שלילי. מהקשנות אדם יכול להגיע לקמימות, גם בתורה. לצערנו זה יכול לקרות, אתם יכולים לראות אפילו עם תלמידי חכמים, אדם, אתה מדבר איתו בלימוד, יש לו איזו סברה, לפעמים הסברה הזאת עקומה, הוא לא מוכן לשמוע. הוא נעול. יש לו סברה בראש וזהו. זה עקשנות שלילית, זה לא עקשנות חיובית. אדם צריך להיות פתוח, לשמוע, אולי יש סברה אחרת, אולי אני טועה, יש מושכל ראשון, מושכל שני, מושכל שלישי. אז אנחנו רואים עוד פעם דבר, שמצד אחד יש לזה מעלה, מצד אחד חיסרון. יש מידה שהיא חשד, לחשוד. לחשוד, דבר מאוד חשוב. אדם צריך לחשוד את עצמו, לא להאמין, לא לסמוך על עצמו יותר מדי. אל תאמן בעצמך עד יום אותך. וגם, אדם צריך לחשוד על חברו, לא ללמוד כל דבר מהחבר. זאת אומרת, לא לחשוד, להתחיל לחשוד שהוא גנב. אבל לא לסמוך על כל דבר שהוא אומר לי, שזה מה שצריך לעשות. אם אדם לא יחשוד את עצמו, הוא יכול להגיע להיות נבל ברשות התורה, הוא יחשוב שהוא עושה נכון, אבל זה לא כך. וגם שהוא לא יתפתה מפעולות של השני, הוא אומר, רגע, אולי זה החבר שלי לא עושה בסדר. צריך לחשוד. מצד שני, אם אדם יפתח את החשד למקום השלילי, יכול להגיע חיסרון גדול, יתחיל לסנוא את החבר שלו, לא להעריך אותו, זה לא טוב. וגם לעצמו, אם אדם יותר מדי חושד בעצמו, הוא יכול ליפול, יהיה לו ייאוש, יגיד מה אני שווה. אז הוא לא יעשה תשובה אף פעם. בקיצור, בכל המעלות שיש בעולם, יש גם חסרונות. ואדם צריך כל הזמן לשים לב, שהוא לוקח מכל מידה את המעלה ולא את החיסרון. ברכות צדיקים בעצם מדבר שבגאווה יש מעלה וחיסרון, בענווה יש מעלה וחיסרון, דיברנו על זה פעם. עכשיו, כשאדם רודף אחרי מצווה, לפעמים הוא יכול להגיע לחיסרון בתוך המצווה. וגם בעבירה יכול להיות הדבר הזה. איפה ראינו את העניין הזה? בואו ניקח את אברהם אבינו. אברהם אבינו, התורה אומרת, וישא אברהם הלוך ונסוע הנגבה. אומר רש"י, מה יש לו נגבה? ללכת לדרומה של ארץ ישראל, והוא לצד ירושלים. אברהם אבינו ידע שירושלים זה המקום של הרוחניות. אז הוא נסע לשם, רצה להיות יותר קרוב לשם, למקום של רוחניות. בכל זאת, התורה אומרת, ויהי ריב בין רועה מקנה אברהם ובין רועה מקנה לוט. מה אומר אברהם ללוט? אל נא תהי מריבה ביני וביניך.
ובין רואי ובין רואיך. ייפרד נא מעליי. אם השמאל וימינה, ואם הימין והשמאלה. אברהם אבינו נותן ללוט, תבחר לך מקום, ואני בצד השני. אברהם אבינו לוקח פה סיכון גדול. אם לוט בוחר את ירושלים, אברהם אבינו הפסיד את ירושלים. לכאורה, אברהם אבינו צריך להגיד, אני אתן לך את המקום שרחוק מירושלים. לא. אברהם אבינו אמר, העיקר שהוא יעזוב אותי, הוא מוותר אפילו על ירושלים. כי אברהם אבינו הבין שעכשיו אם הוא יתרחק מירושלים, אם לא תבחר את כיוון ירושלים, אברהם אבינו עושה פה דבר גדול. הוא שובר לעצמו את המידות, את הנגיעות. אברהם אבינו לקח את המעלה של ירושלים, אבל כשהוא הרגיש שעכשיו יכול להיות פה חיסרון, הוא עצר. אם יש פה עניין של לוט, עכשיו נטיית הלב יכולה לגרום מחלוקת עם לוט, לא תרצה את ירושלים גם כן, אז המעלה שלי להיות בירושלים תגרום לי למחלוקת, אני עזב את ירושלים. מה היה אצל לוט? אצל לוט היה הפוך. בוא נראה מה היה אצל לוט. התורה מספרת שהמלאכים הגיעו לסדום. ואנשי סדום נסגו על הבית. אומר לוט לאנשי סדום, מה הבעיה? הנה נה לי שתי בנות, הוציאה נה אתן עליכם, ועשו להן כטוב בעיניכם. לוט מסכים להפקיר את הבנות שלו. והיו שואלים אותנו, לכאורה, לוט מוכן למסור את הבנות שלו, העיקר שיהיה הכנסת אורחים. הוא עכשיו במצוות הכנסת אורחים, הוא מוכן לוותר על הבנות שלו. אבל הרמב"ן אומר שמה, מה פתאום? אומר הרמב"ן, זה רוע לב. פשוט מאוד, הזימה לא הייתה רחוקה בעיניו. שהבנות שלו יהיו עם אנשי סדום, לא אכפת לו. זה לא מפריע לו, זה לא הגיע מהמעלה של הכנסת אורחים, זה הגיע מהחיסרון שהזימה אצלו היא שום דבר. מביא הרמב"ן את המדרש. כתוב במדרש תנחומא, בנוהג שבעולם, אדם מוסר עצמו על בנותיו ועל אשתו, והורג או נהרג. אדם לא מוותר על אשתו ועל הילדים שלו. וזה אומר המדרש, מוסר בנותיו להתעולד בהם. תשמעו טוב, אמר לו הקדוש ברוך הוא ללוט, חייך לעצמך אתה משמרן. תשמעו מה אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה שומר את הבנות האלה בשבילך. ולבסוף, תינוקות של בית רבן, משחקין וקורין, ותהרנה שתי בנות לוט מאביהן. מה כתוב כאן? כתוב כאן שלוט לקח את החיסרון שבתוך המעלה. יש פה מעלה של הכנסת אורחים, הוא לקח את החיסרון, הוא מפקיר את הבנות שלו. הוא הלך לשלילי. אז מה קרה? הוא גרם שהבנות שלו גם עשו את אותו דבר. מה עשו הבנות שלו? כתוב במדרש, גמרא בנזיר אומרת שהבנות של לוט, אחרי שסדום נהפכה, הם היו בטוחים שהעולם נחרב. אז הם הלכו, הם אמרו, מה יהיה? אז הם הלכו להיות עם אביהם. אלא הם פה חשבון רוחני, אבל זה לא חשבון נכון, עוד פעם מגיעים לאותה נקודה. הם כאילו עשו חשבון רוחני, אבל בעצם הם עשו דבר שלילי. אבל הם היו בסדר, הם לא היו, לא קשור. נכון, אבל הם למדו מאבא שלהם יסוד. שעכשיו אני רואה, לא אני אומר את זה, זה מה שאומר הרב אורלנסקי. הם למדו מאבא שלהם, אומר פילי פלאים. אגב, זה המדרש, במדרש כתוב על לוט עצמו, אבל בעצם הם למדו מאבא שלהם, שהוא בשביל הכנסת אורחים, מה שנקרא היום לא רואה ממטר, הוא לא רואה עבירות עכשיו. הוא רואה רק את המצוות של הכנסת אורחים. הוא לא עושה חשבון מהנזקים שיש בדרך. אז גם בנות לוט, זה מאבא שלהם, זה דבר לא טוב, העיקר ליישר את העולם. אבל מה העניין אותו כל כך לעשות הכנסת? מאיפה זה בנו? מצווה, הכנסת אורחים. אז כן היה לו את העניין של הכנסת אורחים.
על זה אנחנו מדברים. שכשאני עושה מצווה, אני צריך לעשות חשבון, זה בעצם השיעור היום. כשאני עושה מצווה, אני צריך לבדוק מה התוצאה, לראות איפה לעצור. תעשה הכנסת אורחים, אבל לא להפקיר את הבנות בשביל זה. מובן? וזה מה שעשו הבנות שלות. הם הקימו דורות, הקימו את עמון ומואב, אבל זה היה מאביהם. עכשיו שימו לב, דבר נפלא ביותר. הקדוש ברוך הוא פרה להם מידה כנגד מידה. מה? הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר כל בריאה. מה קורה אם אדם עושה פעולה, שבפעולה הזאת יש חלק שהוא חיובי, וחלק שהוא שלילי. התשובה היא, הקדוש ברוך הוא ייתן לו מה שנקרא באחוזים. לפי האחוזים שהיה שם חיובי, יהיה שכר. באחוזים שהיה שלילי, יהיה עונש. בוא נראה, תורה אומרת, יש ציווי. אל תצר את מואב. אסור לצור את מואב. למה? הם היו אנשים חיוביים. למה? כי בת לוט, שהיא הבחירה, ילדה את מואב, היא דאגה לקיום העולם. אל תצר את מואב. אבל לא מובן, הרי עם ישראל כן כבשו את עמון ומואב. אגב, בדף יומי לומדים את זה מחר. הדף של מחר בדף יומי זה בדיוק מהפרשת השבוע, פסוקים האלו, שעמון ומואב תראו בסיחון. התשובה הגמרא אומרת, גיטין דף למד ח', עמון ומואב תראו בסיחון. מידה כנגד מידה, שימו לב איזה מידה כנגד מידה. במחשבה, הם היו בסדר. מה הייתה המחשבה של בנות לוט? הן רוצות לבנות את העולם. אין בעיה, אז תקבלו גם במחשבה, אתם תקבלו. אל תצר את מואב. אבל מה היה באמת? הרמב"ן הרי אומר שהיה פה משהו שלילי, נכון? הוא שמר אותם לעצמו, אומר הרמב"ן. אז לקחו מהם אחרי זה בחזרה. עמון ומואב, תארו בסיחון. הם עשו פעולה טובה במחשבה, במציאות הם עשו הפסד, נתנו להם שכר במחשבה, במציאות הם קיבלו הפסד. הכל הגיע לאברהם אבינו. אברהם אבינו, שימו לב, הוא הפקיר את כל הארץ. מה אמר ללוט, אמרנו קודם? בשביל שלא תהיה מריבה בינינו, כך, מה שאתה רוצה תיקח. עם השמאל וימין, הימין והשמאלה. התורה אומרת, כי לבני לוט נתתי את הר ירושה. אבל אברהם אבינו לא הפסיד שום דבר. מביטור הוא לא הפסיד כלום. הכל חזר אליו. למה? כי אברהם אבינו לקח רק את המעלה. כמו שאמרנו, הוא רוצה ללכת לירושלים, אבל ברגע שהוא הרגיש שאם לוט מגיע זה מפריע, יהיה מחלוקת, הוא מבטר על ירושלים. אז מה היה בסוף? יש לאברהם אבינו את ירושלים, את כל הארץ יש לו. עכשיו נבין מה ששאלנו בהתחלה. שאלנו, מה זה לעשות חשבון? המושלים ביצרם צריכים לעשות חשבון של הפסד מצווה כנגד שכרה, שכר מצווה כנגד הפסדה. התשובה היא, אתה צריך לעשות חשבון שאתה עושה מצווה? שאלנו מה, במצווה יש הפסד? התשובה היא כן. הנה דוגמאות, נתנו עכשיו דוגמאות, שאדם יכול לעשות מצווה, ובתוך המצווה יש גם הפסד. אתה צריך לעצור שם. ולפעמים בתוך העבירה יש שכר, צריך לשים לב. מאיפה לומדים את זה? על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון. המושלים ביצרם, אתם יודעים איפה תלמדו את זה? חשבון עיר סיחון, מה היה שם? שם ראינו שהקדוש ברוך הוא, עשה את כל החשבון הזה. תלמדו משם. אגב, המערשה בבבא קמא, דף למד ח', שם יש שתי ממרות. הבנות לוט. רבי חייא בר אבא אומר בשם רבי יוחנן, אין הקדוש ברוך הוא מקפח אפילו שכר שיחה נאה. הבחירה אמרה מואב. מואב זה לא מילה יפה. היא אמרה שזה מאבא. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, רק אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה. מלחמה אל תעשה איתם, אבל אנגריה, לעבוד בהם אתה יכול. הצעירה אמרה בן עמי, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אל תצורם ואל תתגר בהם, גם לא להתגרות. אפילו אנגריה לא. זה ממרה אחת, ממרה נוספת, אומר רבי חייא בר אבא בשם רבי יהושע בן קורחה, לעולם יקדים אדם לדבר מצווה, שבשביל לילה אחת שקידמתה בחירה לצעירה, קידמתה 4 דורות לישראל, היא כבר הייתה, היה לה את עובד, ישי, דוד ושלמה, הם יצאו מרות המואביה,
הצעירה רק מרחבה מנעמה המונית. שואל המרשה, אני לא מבין, אז מי פה יותר טוב? הבחירה יותר טובה או הצעירה יותר טובה? מצד אחד אתה אומר לי, הצעירה יותר טובה, כי הבחירה אמרה מואב, והצעירה לא. מצד שני, אתה אומר לי, הבחירה יותר טובה, היא קדמה בלילה. אומר המרשה, וזה נפלא עם מה שדיברנו קודם. הכל מידה כנגד מידה, אין פה סתירה. כל אחד לפי מה שהוא עשה. מה הוא עשה? קודם אמרנו, מחשבה, מעשה. אומר המרשה, פשוט מאוד. הבחירה הקדימה מבחינתה במצווה של קיום העולם, הקדימו לה ארבע דורות על הלילה הזה. אומר המרשה, היא התכוונה למצווה. היא אמרה, ואיש אין בארץ לבוא עלינו כדרך כל הארץ. אבל היא לא חסה על כבוד אביה. היא קראה לילד מואב, היא פרסמה שהיה בזנות. אז על הכבוד שלה לא צריכים לחוס. תעשה בהם אנגריה. הכל מדויק. סבא מסלבודקה, זה לא מופיע, זה מאוד מעניין, השיחה הזאת לא מופיעה בספרים של הסבא מסלבודקה. יש סדרה של הרב דוב כץ, נקראת תנועת המוסר. אז בחלק ג' הרב דוב כץ מביא מאמר שהוא שמע מהסבא מסלבודקה. עוד תלמידים מביאים את זה, ראיתי בעוד ספרים. בואו ניקח את אברהם אבינו. אברהם אבינו עשה הכנסת אורחים, כידוע, היה ביום שלישי למילה, פרשת וירא, והוא קיבל את שלושת המלאכים במסירות נפש. הקדוש ברוך הוא רצה שהוא לא יקבל אורחים, הוא היה חולה. אומרת הגמרא בבבא מציעא דף פ"ו עמוד ב', כל מעשה שעשה אברהם אבינו למלאכי השרת, הוא בעצמו עשה הקדוש ברוך הוא לבניו על ידי עצמו. מה שאברהם אבינו עשה על ידי שליח, הקדוש ברוך הוא עשה על ידי שליח. אברהם אבינו רץ אל הבקר בעצמו, הקדוש ברוך הוא הגיז סלבים במדבר, האכיל אותנו בשר. אברהם אבינו הגיש חמא וחלב, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מן, לחם מן השמיים. הלך עמם לשלחם, והשם הולך לפניהם במדבר. דבר אחד אברהם אבינו לא עשה בעצמו, מה? יוקח נא מעט מים ורחצו רגליכם. לא עשה את זה בעצמו, על ידי שליח. אמר הקדוש ברוך הוא, יצא נתת מים על ידי שליח, נתן השם מים, כמו שאנחנו קוראים גם פרשת השבוע, משה רבנו, קהל הסלע, או בפרשת בשלח, והקיטה בצור יצאו ממנו מים. זה לא מכובד שאברהם יישטוף מהם את הרגליים. לא, להביא את המים. שואל הסבא מסלבודקה, אני לא מבין. אנחנו קוראים פרשת וירא, יודעים שאברהם אבינו התאמץ, מה זה אפשר להגיד בכל הכוח? מעבר לכוחות אנושיים. בן אדם בן 100, שעבר הברית מילה, ושלישי למילתו, התורה מעידה שהוא חלש. יש לו סכנת נפשות, שלושה מלאכים שנדמו כערבים, נותן להם את האוכל הכי טוב. אל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר אחוותו ויתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. עכשיו למה הוא... אומר הסבא מסלבודקה, בואו נדייק בפסוקים. יוקח לה מעט מים, למה אני לא מביא לכם? ויקחה פת לחם וסעדו לבכם. אומר, אני פשוט הולך לעשות משהו אחר. זה כמו שאתה אומר למישהו, תשמע, תיקח מים, אני הולך להכין לך את האוכל. זה נקרא שאני לא מכין לך? הפוך, אני רוצה שיהיה לך כבר מהר, אז בוא תיקח אתה את המים. את שלושת הפרים הוא נתן לשלושה נערים, הכל כדי שיספיק להגיש להם מהר. אבל בדקויות, אומר הקדוש ברוך הוא, יש פה איזו נקודה שלילית קטנה מאוד. המלאכים קיבלו את המים על ידי שליח. יש איזשהו פגם, אתה לא דומה לקדוש ברוך הוא לגמרי. הנקודה הזאת, אחרי אלפי שנים, דורות רבים, הקדוש ברוך הוא ממציא להם מים על ידי שליח. עכשיו אנחנו יודעים, מה קרה מזה שהשם נתן לנו מים על ידי שליח? כל הסיפור של ממריבה. כל הטרגדיה הזאת יכלה לכאורה להיחסך מאיתנו. אבל אמר הסבא מסלבודקה, אברהם אבינו, בוא ניקח עוד מישהי. שבוע שעבר קראנו בהפטרה, לפני שבועיים, סליחה, על רחב. יהושע שולח שני מרגלים שירגלו את הארץ.
ורחב מסכנת את נפשה. היא מחביאה את שני המרגלים אצלה בבית. והיא עובדת על, על השליחים של המלך, היא אומרת להם שאנשים כבר יצאו, לכו תחפשו אותם. ומה אחרי שהיא מבינה שהסכנה חלפה? אומר הנביא, ותורידם בחבל בעד החלון. מה אתם אומרים? יש איזה משהו פה בעיה עם רחב? מה אנחנו אומרים? מה הבעיה? הצילה אותם. תשמעו טוב, ירמיהו הנביא, כתוב שהעבד של מלך הכושי בא להוציא אותו מהבור של הכלא, שהשליחו אותו לשם. אומר לו, סימנה בלועי הסחבות והמלכים, תחת הצילות ידיך מתחת לחבלים, ויעס ירמיהו כן. וימשכו את ירמיהו בחבלים, ויעלו אותו מן הבור. אומר המדרש, ילקוט שמעוני, אמר ירמיהו, הלוואי היה לי אחד הסולם. הלוואי היה לי סולם אחד, למה אני צריך עם חבל? מה? לא מתאים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תשמעו, סולם אתה מבקש? מזקנתך ותורידם בחבל? אף אתה כן. רחב הייתה סבתא של ירמיהו הנביא. כמה שנים היו מרחב עד ירמיהו? 800 שנה. 800 שנה. הקדוש ברוך הוא שומר, אומר, הסבתא, סבתא, סבתא, לפני 800 שנה. הוריד את המרגלים בחבל, יצאו ממנה, תבינו, יצאו ממנה 8 נביאים וכהנים מרחב. היא לא הייתה אישה פשוטה. אבל, והיא גויה, שהתגיירה. היא נטבעה על מה? שבתוך המעשה גבורה שהיא עשתה, בתוך החסד שהיא עשתה, היא גרמה להם קצת אי-נעימות. מה? הורידה אותם מהחבל. אני שואל אתכם, המרגלים שחשבו שעוד רגע הורגים אותם, והיא הורידה אותם מהחלון, הם שמו לב אם זה חבל או לא חבל, הם חשבו על זה באותו רגע? לא חשבו. אבל רחב, אומר הקדוש ברוך הוא, מצידה היא הייתה צריכה, עם כל המאומה, עם הפחד מוות שיש לה, לטקס עיצה. היה לה להעמיד סולם. לא העמיד הסולם, זה התנקם בירמיהו הנביא. פילי פלאים. היה מי שלומד בישיבות הליטאיות מכיר, רב ראובן. מי זה רב ראובן? שמעתי אותו. פיין. לא. בישיבות רב ראובן זה לא רב ראובן פיין. רב ראובן בישיבות זה רב ראובן גרוזובסקי. יש חידושי רבי ראובן. הוא היה שייך לקמניץ. הוא היה ראש ישיבה בקמניץ ועוד ישיבות, נכון. ראובן פיין שמעתי, בבתורה. הוא נפטר בשתף שין י' ח'. אומר, הוא לומד גם על הנקודה הזאת, רב ראובן גרוזובסקי. והוא אומר שהפילוסופים עמדו על החיוב של המידות הטובות. אבל הוא אומר, הגמרא הרי אומרת ברובין דף קוף עמוד ב', שאם התורה לא הייתה ניתנת, היה לנו ללמוד צניעות מחתול, גזל מנמלה, עריות מיונה. אז הוא שואל, בשביל מה התורה מלמדת אותנו, והלכת בדרכיו, מה הוא רחום, הפתר רחום, יש יונה, יש... אז פעם דיברנו כאן, נדמה לי שבוע שעבר לפני שבועיים, הזכרנו את החידושי הרים המפורסם, שאומר שאם לא הייתה ניתנת, התורה ניתנת, היינו לומדים מהם. למשל, החסידה, לא, דיברנו על הנמלה, סליחה, הגזל מנמלה, אמרנו, הנמלה, מה היא לא לוקחת פירור שחברה שלה נגעה בה, בפירור הזה. אבל מאיפה יש לנמלה את הפירור? גנבה אותו מבעל הבית. זה ראש של נמלה, זה בלי תורה. אם לא הייתה... אבל כל פנים הוא שואל, מה זה הדבר הזה? התשובה היא, שאם היינו לומדים באמת מהחיות, מהעופות, אז לא היינו מגיעים לחיוב הגדול כמו שעכשיו דיברנו. התורה מלמדת אותנו שאנחנו צריכים להידמות לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה שלמות. עכשיו אדם לא יכול להיות שלם. אבל הוא צריך לשאוף לשם. כמו שאומר התומר דבורה, פרק הראשון, מי שמכיר, יש לו על כל המידות, הוא מראה על כל ה-13 מידות, איך אדם יכול להיות כמו הקדוש ברוך הוא בכל דבר. אפילו אישה מבנות כנען, עכשיו נבין שיש שיטות, שהיא הייתה ממש זונה, וטובעים אותה על זה. למה? התורה טובעת את הצער של האדם הנברא. אפילו שיכול להיות שהוא לא הרגיש את זה. הגמרא אומרת במציא דף פי ג' רבי יוחנן בן מתיה אומר,
הפועלים העניים שהסתפקו בפת וקטניות, אפילו אם אתה נותן להם כסעודת שלמה בשעתו, כל התענוגות ליצאת על ידי חובה, למה? הם בני אברהם, יצחק ויעקב. אתה צריך לתת בכל מכל כל, כמו אברהם, יצחק ויעקב. זה מדהים. עוד נקודה, היה ראש ישיבה במונטריאול, רב מרדכי ויינברג, הוא עמד פה על עוד נקודה. הגויים, יש להם מושג, אתם מכירים אותו, המטרה מקדשת את האמצעים. לפעמים יש לנו מטרה מאוד נשגבה. אתה אומר, נעבור על כמה איסורים, העיקר, יש פה מטרה. יש אנשים אומרים, צריך לבנות בניין של ישיבה. כן? הוא יגנוב, הוא יעשה זה, הוא ישקר. יש פה מטרה, המטרה מקדשת את האמצעים. זה דבר לא נכון. זה רק גויים מדברים ככה. בתורה, בעבודת השם, מטרה לא מקדשת את האמצעים. אסור לעבור על איסור הכי קל כדי לעשות מצווה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה ברוחניות מצווה על חשבון מצווה אחרת. אלא אם כן, זה לפי כללי התורה. עשה דוחה לא תעשה. זה גוף התורה אומרת שפה אין אתה לא תעשה. זה משהו אחר. איפה רואים את זה? כתוב במשכן, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. אומר המדרש, למה עצי שיטים? לימד הקדוש ברוך הוא דרך ארץ לדורות. שאם יבקש אדם לבנות ביתו, מעילה נושא פירות, הוא רוצה לעשות קירות מעץ זית. אומר לו, ומה המלך מלכי המלכים? שהכל שלו, כשאמר לעשות משכן, אמר לא תביא אלא מעילן שאינו עושה פירות, אתם על אחת כמה וכמה. שימו לב, הולכים לבנות משכן. משכן זה השראת השכינה לכל עם ישראל. זה דבר שמשפיע על כל העולם. הגמרא הרי בסוכת דף נונה אומרת שאם הגויים היו יודעים איזה תועלת יש להם בבית המקדש, הם לא היו מחריבים אותו. אז היו שואלים אותנו, יש לך אפשרות לבנות את המשכן מעץ פרי, או שלא יהיה משכן? הייתי אומר, אז לא יהיה עץ פרי, חסר עצים? לא. אל תבנה משכן, אומר הקדוש ברוך הוא. אם אתה רוצה להרוס עץ פרי, אל תבנה משכן. זאת אומרת, אתה הולך לבנות היום ישיבה, אם יש פה חשש של איסור, הקדוש ברוך הוא לא רוצה את הישיבה הזאת. לא רוצה את הבית כנסת הזה. זה חייב להיות גלט. עוד ראיה, מהסיפור של רחב דיברנו. באמת החפץ חיים היה מזהיר על זה. שגם כשאדם עושה דברים גדולים, אומר, אדם מתעטף בתלית. עומד מישהו לידו, אתה עושה ככה עם התלית, ציציות נותנות לו מכה. שמעתי מי שאמר בדרך צחות, למה בתלית זה נקרא עטיפת ישמעאלים? זה כמו ישמעאלים. עושים ככה, מעיפים את הציציות. אומר החפץ חיים, חס ושלום, אתה עכשיו הולך להתעטף בתלית? יפה מאוד. תסתכל קודם שאתה לא פוגע באף אחד בדרך. רבי ישראל סלנטר אומר, אנשים רצים ערב יום כיפור, לכל נדרי. רוצה להספיק, תיזהר לא לדרוך על מישהו בדרך. אתה עכשיו עושה דבר גדול, יום כיפור, אבל אל תדרוך על מישהו. כמו עצי שיטים, פילי פלאים. אולי נביא עוד כמה דוגמאות מהעניין. לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. למה? על דבר שלא קידמו אתכם בלחם ובמים, וסחרו את בילה מקללת עם ישראל. מה יותר חמור, לכאורה? לקללת עם ישראל או לא לתת לחם ומים? לקללת עם ישראל. והתורה מקדימה את החטא שלא קידמו אתכם בלחם ובמים. לכאורה היו צריכים להקדים את השכר של, את השכירה של בילם. אומר רבי יוסף זונדל מסלנט, באר יוסף, אומר, התורה מגלה לנו פה יסוד. אם המון ומואב היו מקדמים, תשמעו טוב, היו מקדמים את עם ישראל ולחם ובמים, הם לא היו נענשים באיסור לבוא בקהל השם. אפילו שהם זכרו את בילם. אפילו. למה? כי היה להם שכר על זה שהם קידמו בלחם ובמים. זה היה מתיר אותם בקהל השם. מה הראיה? מאיפה הראיה שלו? מהמצרים. למה מצרי בא לדור שלישי? מצרים עשו לנו איזה צרות, איזה שיעבוד מצרים, בגלל 210 שנים השתעבדו, אבל הם נתנו לנו אכסניה בשעת הדחק. זאת אומרת, איפה מתחילה הבעיה של המון ומואב, שאת זה הם לא עשו?
אז לכן התורה מקדימה את זה, כך אומר ביוסף זונדל מסלנט. אגב, אנחנו אומרים בראש השנה, אין שכחה לפני כיסא כבודך, כל פרט הוא פרט. אצל נוח כתוב, גם דיוק נפלא, הרי שם ויפת כיסו את נוח. תורה אומרת, ויקח שם ויפת את הסמלה, רש"י אומר, לא כתוב ויקחו, כתוב ויקח, למה? כי הוא התאמץ במצווה יותר מיפת. שימו לב, מה זכה שם? הוא זכה לטלית, טלית של ציצית. מה זכה יפת? קבורה לבניו. הם עשו את אותה פעולה, את אותו מעשה. הוא התאמץ יותר. כל פרט משנה לגמרי. עוד דוגמה יש לנו. למי נותנים את הטרפות? תורה אומרת, לכלב תשליכון אותו. למה? על טרפה זה כתוב. ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. כי הכלבים לא נבחו. פטר חמור, מה עושים? קדוש. פטר חמור הוא קדוש, נכון? למה פטר חמור זכה להיות קדוש? פטר חמור, הוא לקח על הגב שלו. הוא לא שתק, הוא לקח על הגב שלו. יש כיסוי אדם. למה עופות זכו בכיסוי אדם? הגמרא בסנהדרין דף למד זין אומרת שכשקין הרג את אבל, הוא לא ידע מאיפה נשמתו של אבל צריכה לצאת. אז הוא דקה אותו הרבה דקירות, עד שהוא היה בטוח שנשמתו יצא. אומר המדרש, מי קבר את אבל? אמר רבי אלעזר בן פדת, עופות השמיים וחיות טהורות קברו. בבהמה אין כיסוי אדם. רק בעוף וחיה. נתן להם הקדוש ברוך הוא שכרן שתי ברכות שמברכים עליהם. אחד לשחיטה ואחד לכיסוי אדם. היה כל כך הרבה דם שהעופות והחיות כיסו. לכן מאכילים את הציפורים בערב שבת שירה זרונים. למה? כי דתן ואבירם אמרו שיש מן, פיזרו מן, שיש בשבת כאילו מן. הציפורים אכלו. על כל דבר נותנים שכר, על כל פרט ופרט. רואים פה לשני הכיוונים, מה שדיברנו. אם אתה לא עשית מושלם, יעמדו על זה. אם עשית יותר, תקבל יותר. זה פילי פלאים. הרב שח היה מספר סיפור המפורסם בשם הרב מבריסק, שהאישה של הגאון מווילנה הייתה גבאי צדקה. כל שבוע הייתה הולכת עם נשים מנשות וילנה. היה אישה אחת שהלכה איתה, מסו הסכם. הראשונה שמסתלקת מהעולם, תספר בחלום מה קורה בעולם העליון. האישה השנייה הסתלקה מהעולם. היא באה בחלום לאישה של הגאון מווילנה, והיא אמרה, אני לא יכולה לגלות לך כי לא מרשים לי. אבל דבר אחד, התחייבתי לך בתקיעת כף, הרשו לי לספר לך סיפור אחד. פעם הלכנו ביחד לאסוף כסף לצדקה, היינו אצל אישה אחת, היא לא הייתה בבית. כשהלכנו ברחוב, את ראית אותה. יש כמה גרסאות, אבל זה גרסה שעכשיו ראיתי. ואת הרמת את האצבע, ואמרת, הנה האישה הזאת הולכת בצד השני של הרחוב. הכסף של הצדקה נרשם בשמיים לזכות שנינו. אבל הפער בינינו הוא עצום, כי את עשית עם היד. את עשית עם היד. פילי פלאים. הרב מבריסק היה אומר, אני חוזר למה שדיברנו קודם, מה הראיה שאסור לעשות מצווה על, שום, על חשבון כלום? גמרא בעירובין דף מ"ג אומרת, מובטח להם לישראל שאין אליהו הנביא בא לא בערבי שבתות ולא בערבי ימים טובים. אנחנו כבר מחכים למשיח. אז אבל ישיב היה אומר, מובטח להם, זה אומר שמובטח להם שהוא יבוא לפני. אם הוא יצטרך לבוא, יום שישי יבוא ביום חמישי. אבל תשמעו מה הרב מבריסק היה אומר. אנחנו מחכים למשיח כל רגע, כל יום שיבוא. גמרא בסנהדרין אומרת שהמשיח יושב בשערי רומי עם החולים, ומתירים את כל הפצעים שלהם, אחרי זה קושרים את כולם. והמשיח, כל פצע, הוא מתיר וקושר כל אחד לבד. למה? אולי פתאום יקראו לו לגאול את עם ישראל. אז שהוא לא יהיה באמצע, לא יתעכב רגע. כולם מחכים, מה יביא את המשיח? כשיגיע הזכויות, שיהיה זכור אחי שינה. אומר הרב מבריסקי, מה קורה ברגע אחד שהזכויות הגיעו ליד? אומר הקדוש ברוך הוא, אבל המשיח לא יכול ללכת. למה? היום שבת. בשבת המשיח לא יכול לבוא. זה היסוד שאנחנו רואים מפה. השם יעזור שאנחנו נזכה באמת לדעת לעשות את החשבון תמיד,
רק לעשות את השכר מצווה ולא את ההפסדים.